תועלת. עכשיו, יש דבר שלא מביא לך תועלת. זאת אומרת, הוא לא רצוני. הרצון עצמו. זה שיש לך רצון, זה לא מביא לך שום תועלת. עוד פעם, אחרי שיש לך רצון, אחרי שכבר יש לך רצון, אז יש דברים שמביאים לך תועלת, כי הם ממלאים לך את הרצון, יש דברים שמביאים לך נזק, נוגדים את הרצון, ויש דברים שלא תועלת ולא נזק, כי הם לא משפיעים על... לא, אתה לא חושב שמשפיעים על הרצון. אבל עצם קיומו של הרצון לא מביא לבן אדם שום תועלת, משום סוג שהוא, משום היבט שהוא, משום הקשר שהוא. אם כבר יש לך רצון, אז אתה אומר, אוקיי, עכשיו יש דברים שעושים לי טוב, יש דברים שעושים לי רע, אבל האם עצם זה שיש לך רצון, האם זה עושה לך טוב או רע? תשובה, זה לא עושה לך לא טוב ולא רע. לא רק שזה לא עושה לך, כאילו מהצד שאין לך רצון. זאת אומרת, אם לא היה לך רצון, לא היה קורה לך שום דבר רע ולא היית מפסיד שום דבר טוב. אם לא היה לך רצון, לא היית מפסיד שום דבר טוב. אם לא היה לך רצון, לא הייתה לך שום סיבה לרצות שיהיה לך רצון. אם לא הייתה לך רצון, לא הייתה לך שום סיבה בעולם כולו לרצות שיהיה לך רצון. אבל למה בכל זאת שיש רצון? שאלה אחרת. לא היה לך סיבה... היא שואלת למה, יש לך תשאל, איך יש לך רצון אם לא היה לך רצון? אה? גם לא הייתה לך סיבה לרצות שלא יהיה לך, אבל מאחר, אתה צודק, אם אין לך רצון, אז לא אכפת לך אם יהיה לך או לא יהיה לך. אבל מצד שני, מאחר שאין לך, אז אין לך. כאילו איזה, כאילו איך יהיה שינוי של יש לך. עכשיו, אם אתה, עכשיו, מאחר שקיומו של הרצון לא משרת שום רצון, כי עדיין אין רצון, מאחר שקיומו של הרצון, מאחר שזה שיש לך רצון, זה לא ממלא שום רצון, זה לא נותן שום תועלת, אפילו לא להיות קיים. לכאורה יבוא מישהו ויגיד, לא, בזכות זה שיש לי רצון, בזכות זה אני קיים. אבל זה לא נכון. למה זה לא נכון? כי גם להיות קיים זה, זה תועלת. כאילו אם אין לך רצון, אז גם לא אכפת לך שאתה לא קיים. אם יש לך רצון להיות קיים, אז אתה אומר, אז בזכות זה שיש לי רצון להיות, בזכות זה שיש לי רצון אני קיים. האם אני רוצה משחק של קיים? וכמו שהיה אחד, כן, וכמו שהיה, משל למה הדבר דומה? למישהו ששם אותך בכלא, ואז הוא נותן לך ארוחות. ארוחות בכלא. אז אתה אומר לעצמך, אני רוצה להתייחס אליו יפה, כדי שכאילו אני צריך לאהוב אותו, לא להתמרד נגדו כדי שימשיך לתת לי ארוחות. אבל מצד שני, בגללו אתה גם בכלא. אולי אם אתה תתמרד נגדו לגמרי, אולי אם תתמרד נגדו לגמרי, אז גם לא תהיה בכלא. אמנם הוא לא ייתן לך ארוחות, אבל גם לא תהיה בכלא לצורך העניין. מה אני אומר? אותו דבר הרצון. נגיד מה טוב ברצון, שבזכותו אתה מרגיש שאתה קיים. אבל מי הכניס לך את זה שאתה רוצה להיות קיים? הוא הכניס לך שאתה רוצה להיות קיים. שאתה אומר לך, תהיה קיים, תרצה להיות קיים, ואז הוא אומר, אתה רואה, בזכותי אתה קיים. וכאילו, מי רצה להיות קיים מלכתחילה בכלל? זאת אומרת שאם אין רצון, אין בעצם שום תועלת בזה שיהיה רצון. עכשיו, ככל שאתה כבן אדם תבין את זה יותר טוב, ככה, הרצון שלך ייחלש. עוד פעם, ככל שאתה תצליח להסתכל על הרצון מהנקודת מבט שלפני הרצון, ככה הרצונות שיש לך ייחלשו. נסביר עוד פעם. אם נגיד את רוצה משהו מסוים, את רוצה להצליח בעבודה, נניח. ועכשיו את מסתכלת על זה, אני רוצה להצליח בעבודה, ואז דברים קורים, זה משפיע עלייך. למה זה משפיע ביחס? לרצון. כי את רוצה להצליח בעבודה. אם זה לא הולך, אז זה משפיע על הרצון, כן. לא, כי ביחס, נגיד שעכשיו את נכשלת בעבודה, לא יודע מה, משהו, סיפור כלשהו, כן. אז ביחס לזה שאת רוצה, זה טוב או רע. כן. אבל אם נגיד רע לך במשהו, ותנסי להסתכל על הרצון, לא רק, נגיד לדוגמה, נגיד את באה לעבודה, את רואה, שרפו לך את העסק, נניח. עכשיו, יש, את יכולה להגיד, אוקיי, אני רוצה להצליח בעבודה, שרפו לי את העסק, יש התנגדות, אני סובלת. זאת אומרת, את יכולה להסתכל על זה עוד אחד אחורה, להגיד, אוקיי, הרצון לא נותן לי כלום בכלל. ועכשיו, מסיבה לא ברורה, אני רוצה משהו, וביחס לזה, שרפו לי את העסק. זה גורם לך פחות להזדהות עם הרצון. מה גורם לבן אדם להזדהות? שהוא חושב שהוא רוצה, שיש לו את אותו רצון. כאילו, אתה מזדהה עם הרצון, כי הרצון התלבש עליך, ועכשיו מה שהוא רוצה, אתה חושב שאתה רוצה. אבל אם אתה תלך אחד אחורה, ואתה תראה שהרצון בשכל, אתה תלך אחד אחורה, ואתה תראה שהרצון לא מביא שום תועלת, אתה גם לא תזדהה עם הרצון. אז זה כמו להגיע לעבודה ולא לרצות בכלל להצליח? כן. זה כמו... זה כן? כן.
זה כמו לאכול ולא לרצות בכלל לאכול? כמו שאתה פסיבי. כן. אוקיי. אז אנחנו נהיה פסיבי. שאלת, נכון. תרחיב. את רוצה שהתשובה תהיה שלא? לא. אז למה שאלת? כן, לא. שאלת שאלה, אני נותן תשובה. אני מסביר עוד פעם, עכשיו אני מסביר, אוקיי, איך בפרקטיקה להצליח לראות את הרצון מלפני שיש לך רצון. אתה לוקח רצון כלשהו, אני רוצה להצליח בעבודה. איך אתה מצליח לראות אותו מלפני שהוא נוצר? איך אתה מצליח שפה לראות את הרצון לפני שהוא נוצר? איך עושים את זה? על ידי שאתה שואל את עצמך, למה אני רוצה את זה? למה אני רוצה את זה? ואז יבוא לך, למה אתה רוצה להצליח בעבודה? כי אם תצליח בעבודה, אז ככה וככה וככה. אז, ואז בעצם זה מניפולציה של הרצון, כי הוא אומר לך, אוקיי, תאמין לי שאתה רוצה את זה, ועכשיו תבין למה אתה רוצה את זה. ואז אתה אומר לו, לא, אבל למה אני רוצה את זה? ואז הוא אומר לך, ואז הוא מביא לך איזה רצון אחר. ואז הוא אומר, ולמה אני רוצה את זה? ולמה אני רוצה את זה? ולמה אני בכלל רוצה משהו? ואז בסוף הוא אגיד לך, אוקיי, כי אתה רוצה להרגיש טוב, כי זה טוב, כי זה רצון, אבל מי החליט שזה טוב? למה אני רוצה את זה? למה, למה, למה? אם בן אדם, תבינו משהו מסוים, למה זה להטיל ספק? הלמה מחליש את המחויב. אם אתה לוקח טענה ואתה אומר, למה, למה, מי אמר, מי אמר, אולי לא, אולי לא, אולי הפך, אולי הפך, אולי הפך, אולי לא נכון, אולי לא נכון, מי אמר, תוכיח, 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 עושה את זה עוד פעמים, לא משנה מה יקרה, זה ייפול לבניין. לא משנה איזה בניין יהיה שם, בניין של מיליון קומות, לא משנה. הר, אם תגיד לו למה, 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 למה אתה פה, למה אתה פה, מי מה שאתה פעולה, אתה לא פעולה, אתה לא צריך להיות פה, הבניין ייגמר. אותו דבר לגבי הרצון, לא משנה איזה רצון יש, אם אתה מספיק פעם תשאל למה, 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 מי אמר שאני צריך לרצות את זה, אולי אני לא צריך לרצות את זה, אולי זה לא משנה, אולי זה לא משנה, אולי זה לא משנה, למה, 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 אם אתה תעשה את זה, הרצון נוטרל. עכשיו, כשאתה שואל למה, בעצם המוח מנסה להתחבר אליה לפני הרצון. עכשיו, בהתחלה, עכשיו נגיד שאתה מגיע אליה, אני רוצה להרגיש טוב, ואז אתה נכנס מי ושאל לסורה, אבל למה שאני ארצה להרגיש טוב? למה שאני ארצה להרגיש טוב? עכשיו, בלוגיקה לא יכולה להיות לזה תשובה. כי אם אתה מטיל ספק בלמה שאני רוצה להרגיש טוב, אתה בעצם אומר, בוא נניח שאני עדיין לא רוצה להרגיש טוב או רע, אז למה שאני רוצה להרגיש טוב או רע? לא יכולה להיות לזה תשובה, כי אם אתה עדיין לא רוצה להרגיש טוב או רע, אם עדיין אין טוב ורע, אז למה שאתה רוצה להרגיש טוב ולא רע? ברמה הלוגית לא יכולה להיות תשובה לשאלה, למה אני רוצה להרגיש טוב ולא רוצה להרגיש רע, למה? זאת אומרת, למה אני רוצה להרגיש טוב ולא רוצה להרגיש רע, זה בעצם להגיד, אוקיי, בוא נניח שאין טוב ורע, אז למה שאני רוצה להרגיש טוב ולא רוצה להרגיש רע? אתה לא יכולה להיות לזה תשובה, כי אם אין טוב ורע, אז מצד שני גם לא יכולה להיות סיבה ללמה שלא תרצה, למה שאני לא רוצה, מהצד שלפני, למה שאני לא רוצה, מהצד שאחרי, יש כבר סיבה למה כן ולמה לא, כי זה עושה לך גם טוב וגם רע. אבל אם אתה רוצה להתנטרל את הרצון, אתה לוקח רצון, את הרצון הכי עמוק, למה אני רוצה אותו, מה זה נותן לי? איזה רצון? זה אומר שאת לוקחת רצון שלך, שואלת למה אני רוצה את זה. לא, את לוקחת את הרצון שואלת למה אני רוצה את זה, ואז הוא מביא לך רצון אחר. למה אני רוצה שהוא ידבר אליי ככה? כי אז זה יראה לי שהוא אוהב אותי. למה אני רוצה שזה יראה לי שהוא אוהב אותי? כי אז אני אוהב את עצמי. למה אני רוצה לאהוב את עצמי? כי אז אני ארגיש טוב. למה אני רוצה להרגיש טוב? כי אז... לחפור פנימה עד שמגיעים לאיזה משהו שלא יודעים, וזה הרצון הראשון. למה, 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 למה? הוא אומר, לא, אתה חייב לרצות את זה. לא, למה אני חייב לרצות את זה? עכשיו, אני מסביר משהו עוד פעם, ברמה הלוגית, לא יכולה להיות תשובה לשאלה למה אתה רוצה את הרצון. לא יכולה להיות תשובה, למה? כי עדיין אם אין לך רצון, אז לא שאני אגיד בשביל. מה זה בשביל? אם אין לי רצון, מה שאני אגיד, אני רוצה בשביל. עכשיו, מי שיעשה את זה טוב טוב, יגיע למצב שהוא יצליח לראות את הרצון שלו מבחוץ. מה זה אומר? שהוא יצליח פעם אחת לראות, לחוות, להרגיש מה שזה לא יהיה, שכל הרצונות שלו לא מחויבים. אם היית יודע שכל הרצונות שלך לא מחויבים, היית חווה את הרצונות שלך אחרת. עדיין היית רוצה או לא רוצה, אבל זה היה משהו אחר לגמרי. למה? כי בן אדם ביום יום שהוא רוצה משהו, אדם ביום יום שהוא רוצה משהו, הוא בטוח שהוא רוצה את זה, ושאם זה יהיה זה יהיה טוב, זה לא יהיה רע. אבל אם אתה מצליח לראות שכל הרצונות שלך בפחדים והחרדות והחששות שלך, הכל זה סתם. סתם, כאילו סתם, סתם, כלום, כאילו אין לזה שום סיבה, שום תועלת, זה לא קשור לכלום, זה לא נובע מכלום, זה כאילו סתם כזה. מה?
למי קשה לגלות את זה? לגלות שהכל זה סתם. איך את יודעת שקשה לגלות את זה? איך את יודעת שקשה לגלות את זה? כי כל הרצונות שלי כאילו בונים אותי בתור אדם, פתאום הכל לא מחויב, שום דבר לא מחויב, הכל אפשרי. אבל למה את אומרת שקשה לגלות את זה? אולי אי אפשר לגלות את זה? אולי קל לגלות את זה? את אומרת קשה, זה כאילו כבר בדקת, הצלחת, עכשיו את אומרת זה קשה. או שזה קל לגלות את זה, או שקשה לגלות את זה, או שאי אפשר לגלות את זה. אבל את החלטת שקל, שקשה. החלטת שקשה. תגידי לי זה קשה, כרגע נראה לי שזה קשה לי. את אמרת קשה, את קבעת עובדה, קשה לגלות את זה. קשה לגלות את כמה שזה קל. תגידי לי קשה לגלות את זה. לגלות, כמה שזה לי, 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 הדגש על המילה, לי, לי. אוקיי, טוב. כל הזמן שלא גילית את זה, את לא יודעת אם זה קל או אם זה קשה, אם זה אפשרי או זה לא אפשרי. לא, אבל כשאני מסתכלת על הכל ואני מבינה שהכל זה באמת אפשרי ולא מחויב, אז כאילו, שאפילו הרצונות שלי הם אפשריים. אפילו זה שאת חושבת שהכל אפשרי ולא מחויב, גם זה אפשרי ולא מחויב. זה לא נותן לך אחיזה בכלום, כאילו. אבל למה צריכה אחיזה? אם הכל אפשרי, אז גם לא צריך אחיזה. כן, זה יותר מדי חופש. מה הרבה יותר מדי חופש? אה, רע לך שיש חופש. עכשיו הבנו למה היא עובדת קשה. אם אמרת שתגיד לך עובדת קשה, תגיד לה, רע לך מחופש, את לא באמת רוצה חופש. אם תרצי חופש, את יכולה פה לקבל את החופש. אל תצחקי אותה, אני רוצה חופש, פה יש חופש ואת לא רוצה אותו. כמה חופש את רוצה יש פה, את לא רוצה אותו. למה את לא רוצה אותו? כי את לא, חופש, כי את לא באמת חופשייה, אני גם חופשי כי את מפחדת מה יקרה לי אם אני אהיה לי חופש, ילך לאיבוד. אז מי לא נותן לחופש? הפחד שלך לא ללכת לאיבוד. זה מה מעניין? כן, אותך. שכאילו אם הרצון אומר למה אני רוצה את זה כי זה טוב, זה להרגיש טוב, אם זוכרים שטוב זה בעצם הוא מילוי הרצון, אז כאילו התשובה היא, אם אתה רוצה את זה, כי אתה רוצה את זה. כן, אבל אז זה לא אומר כלום, כאילו. אבל זה התשובה, זה מה שהוא אומר, אם הוא אומר כי זה טוב, כמו להגיד... כן, אבל לא נעים לו להגיד לך, אתה יודע למה אתה צריך לשלם לי את זה? כי אני רוצה שתשלם לי את זה. לא נעים לו להגיד לך את זה, ואמרת, אתה יודע למה אתה צריך לשלם לי את זה? כי שם כתוב שאתה חייב לי. הוא לא יגיד ואני כתבתי את זה. זאת האמת. כן, אבל לא, אבל הוא עושה לך מניפולציה, כי אם הוא אגיד לך, אתה יודע למה רע לך? כי אני אמרתי שתרגיש רע. כאילו, מה אתה רוצה ממני בכלל? אז הוא כאילו אומר לך, לא, זה בכלל בגלל מישהו אחר, זה לא קשור אליי, זה מישהו אחר. אם אתה טיפש ואתה לא שם לב לזה, אז אתה באמת נופל במלכוד. אם אתה אומר, רגע, מה הקשר ביניכם? אולי אתה רוצה בכלל, כאילו, אתה לא אין תשובה. זה כאילו אומר, למה אתה רוצה את זה? ככה, כי אתה רוצה את זה. זה כאילו תשובה, בעצם. כן, אבל אם הוא היה אומר את זה, אז היית מבין שזה מטופש. ואם באמת היית מבין שלמה אני רוצה את זה, כי אני רוצה את זה. אוקיי, זה לא אומר כלום, זה יכול גם לא לרצות את זה. או אין כבר שום משמעות לרצון. אתה רוצה לשאול שאלה על זה? כן. מה השאלה? אפשר להבין, כאילו לפני הרצון, אז הרצון לא נותן לי כלום, אבל הרצון עצמו הוא נכס. לפני הרצון, אז אני חסר את הנכס הזה. נכס? הוא משהו, במציאות הוא משהו. אתה מתכוון לומר רצון. לא משנה, הוא משהו. יש לו גם יתרונות מסוימים? הוא גם משהו, אבל הוא גם היעדר של משהו, לא, אין לו יתרונות מסוימים, שום יתרונות אין לו. הנה, כבר אתה שם מניפולציה. אין לו יתרונות, אין לו רצון שום יתרונות. הוא ישות במציאות? כן. כל ישות במציאות יש לה איזה יתרון מסוים? לא. היא תופסת מקום וזמן מסוים? כן. אני שלא נמצא שם, אני חסר את המקום והזמן הזה? לא. איך זה יכול להיות? אז בריך, אם תגיד שיש רצון, אז אתה חסר את המקום והזמן הזה. אם אין רצון, אתה גם לא חסר את המקום והזמן הזה. אבל אני לא בשלמות אבל. מה? אני לא בשלמות. אתה בשלמות. מי אמר שצריך שלמות? הרצון. אם אין רצון, אתה גם לא צריך שלמות. מצד האמת של הדבר אני עכשיו מדבר. מה שאני נותן לך זה תשובה בשכל שלך, סתם שתדע. כי זה לא מדויק כל כך העניין. כי אם אין רצון, גם אין מקום וזמן, וגם לא שייך להגיד שהוא קיים. כשאין רצון, אז הוא לא קיים. זה לא הוא תופס, הוא לא תופס כלום בכלל. אבל בשפה שלך אני אסביר את זה אחרת. כן, יש רצון ואין לזה שום יתרון. כי היתרון יכול להיות אחרי שיש רצון, לא לפני שיש רצון. אני לא מבין.
יש כאילו משהו במציאות, משהו מסוים. אם אני, אם אני לא נמצא, אם אני לא, לא אין לי אותו, אז אני חסר אותו. מה? רצון זה מציאות מסוימת ב, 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 לא יודע, באדם, במשהו. במה רבה שאתה חסר אותו? בסדר, זה אפשר להגיד גם מה הרע שאני חסר משהו בכלל. אתה מתכוון לומר שמצד ההגדרה, אתה מתכוון לומר שמצד ההגדרה אתה חסר אותו. מה הרע שאני חסר את הרצון. נכון. בסדר, אבל לא מדברים על זה. לא, הנה, אנחנו מדברים על זה. אז בכלל, אז למה לך ללכת לפני הרצון? תהיה ברצון וזהו. לא, אבל אם כבר יש רצון... אז תשאלי מה הרצון, אז... לא, אבל ההגדרה של הרצון זה חסר לי זה רע. צורסתי. מה הרצון אומר לך? חסר, אתה צריך להשלים את עצמך, ואם חסר לך זה רע. אם יש לך משהו, אתה צריך להשלים את עצמך בהפך שלו. זה מה האמת, אני חסר או לא חסר? אני אתן לך את התשובה יותר, יותר עמוקה. בעיקרון, לפני שיש הפרדה בין יש לאין, אין עדיין יש ואין. אתה לא יכול להגיד כן, אבל ההפרדה בין יש לאין קיימת איפשהו. היא לא קיימת. כשאני אומר לפני שיש רצון, הכוונה לפני שיש משהו. ברגע שיש הפרדה בין יש לאין, אז כבר יש רצון, יש חיסרון, יש טוב, יש רע, יש את כל הסיפור. אבל אם אני אומר לפני שהיה רצון, אתה בעצם להגיד לפני שהייתה הפרדה בין יש לאין, לפני שהיה חיסרון ויתרון, לפני שהיה חיסרון ושלמות. לא קיים, אין קיים, לא כלום. כלום, לא. אפשר גם להגיד קיים. אי אפשר גם להגיד קיים. גם אי אפשר להגיד שאי אפשר להגיד קיים. אתה תנסה להיכנס עמוק, קשה? קשה? זה קשה? מה זה כלום? תפסיקי לחשוב על זה, זה לא קיים. ברור, איך אפשר לחשוב על כלום? איך אתה יכול לחשוב על כלום? הוא לך, תפסיקי לחשוב, זה כלום, זה לא קיים, אי אפשר לחשוב על זה. תפסיקי לחשוב. רוצה להבין מה זה? תפסיקי לחשוב, בדיוק. מה שתחשבי כשלא תחשבי זה זה. באמת. איך זה מקיים? אם לא תחשבי על שום דבר, מה שישאר בסוף זה הדבר. טוב. הבנו את זה? אמרת שזה לא קיים. אמרת שזה לא קיים. אני לא מבין, כאילו, זה קיים או לא קיים? תשובה? לא יודע. פתרנו את השאלה. טוב, הבנו? אפשר בסדר? כן. אני לא מבין, אבל איך אתה... אבל הרצון נותן לי דברים טובים, נכון? לא. כן? לא נכון, איזה דברים טובים אתה חושב? אני חושב שזה קיים. מי החליט שזה טוב? מי החליט שזה רע? זה כמו שיש בנק, וכמו שהבנק יום אחד בא אליך, מתקשר ואומר לך, תקשיב, אתה חייב לנו, אנחנו מוכנים לעזור לך. אתה אומר, במה אתם מוכנים לעזור? הם מוכנים לתת לך הלוואה. אבל למה אני צריך הלוואה? הוא אומר לך, מה, אתה לא יודע שאתה במינוס? אבל לא, אני לא יודע שאני במינוס. אז באים, מוציאו לך את הדפיסים, אומרים לך, אתה בכלל במינוס, אתה אומר, אבל איך אני, מי במינוס? אני לא זוכר שמשכתי את הכסף. אומרים לך, הנה, כתוב משיכה 100,000. אבל לא משכתי 100,000, לא, אתה משכת 100,000, אתה רוצה לבוא לחסות את המינוס, ותשאל לנו את זה עם ריביות וזה, אומר, אבל לא משכתי את 100,000 בכלל. אומרים לך, תקשיב, אנחנו לא נגדך, זה שיש לך חוב 100,000 זה נכון, אנחנו בכלל בצד שלך, אנחנו באים לעזור לך שתשלם את החוב. אתה אומר, חברים, אני לא צריך תעזור לי לשלם את החוב, אני אומר לכם שבכלל זייפתם את החוב מלכתחילה. אתה אומר שאנחנו רעים, אתה אומר זה, תראה איך אנחנו באים לעזור לך, אנחנו מציעים לך, לחסות את החוב בריבית מאוד נמוכה. אבל איפה פה הבלוף? הם יצרו לך את החוב, הם כאילו עוזרים לך למלא אותו. אתה אומר, בזכות הרצון, מה אמרת בזכות הרצון? אני קיים. קיים, אבל מי החליט שאתה צריך להיות קיים? כאילו הוא אומר, יש לך חוב להיות קיים ואני אעזור לך למלא אותו. תקשיב, אני לא חייב להיות קיים, ואל תעזור לי למלא את החוב הזה. אלא מה, שאתה כבר כל כך משוכנע שהחוב נכון, שאתה אומר, מה זאת אומרת? הוא עוזר לי למלא את החוב. כאילו, אתה כבר שכנע אותך שהחוב קיים, עכשיו רק צריך, לה, אתה אומר, אה, הוא עוזר לי למלא את החוב. אדוני, גם החוב לא קיים בכלל. אתה הבנת מה אמרתי? אתה כבר כל כך משוכנע שאתה חייב את החוב הזה, אז אתה כבר אומר, איך אני אסתדר בלעדיו? אבל אם היו משורפים את הבנק, אתה לא היית לא צריך את ההלוואה, כי גם לא היית חייב את הכסף. זה אותו דבר. אותו דבר.
תבדוק, אלמלא קיומו של הרצון, אם לא היה לך רצון, היה, היה אכפת לך אם אתה קם או לא? תשובה, תשובה, תשובה. אם, אם יש רצונות שלא היו קיימים אצלך, היה אכפת לכם אתה קם או לא. אבל אם לא היה לך רצון בכלל, היה אכפת לכם אתה קם או לא? לא, אני, אם אני אין לי רצון, אכפת לי אם אני קם או לא. זאת אומרת ש... אוקיי, עכשיו אכפת לכם אתה קם, נכון? ויש לך רצון. בוודאות שאם לא יהיה רצון, לא אכפת לכם אתה קם. נכון? אבל הרצון מספק לי חוויה מסוימת. ומי צריך בידי רצון? אבל מי צריך את החוויה הזאת? צהלה, מי צריך שום דבר, נכון, יפה, יפה, הנה, ראית, מתחיל להגיע לזה, מי צריך שום דבר, יפה, יפה, עכשיו תחווה את זה והכל בסדר. אז מה המציאות האמיתית? שאתה לא צריך שום דבר. המציאות האמיתית, מה? שאתה לא צריך שום דבר, זה האמיתי. ואיך אני יודע שהאמיתי זה... זה השום דבר ולא הרצון. ואיך אני מחליט שהאמיתי זה שום דבר ולא הרצון? אולי הרצון זה אמיתי יותר. בוא נניח, מצל... אני, יש הבנתי, אני הבנתי, אדוני. בוא נניח שהרצון אמיתי יותר, אבל אם אתה מסוגל לראות שגם יש אופציה שאין לו שום משמעות, מסוגל לראות גם את האופציה הזאת. או שאתה כרגע רואה כמעט 100% את הרצון, אתה מסוגל לראות שכל הרצון כולו לא מחויב או גם לא מחויב. הרגע לא. יפה, אז תראה אפילו שזה גם לא מחויב, בסדר? לא רק. אל תראה שזה גם לא מחויב. אתה גם אם נגיד ש... אתה גם, מה... הוא אומר, כן, אבל מי החליט שהאמת היא, כאילו מהצד שיש רצון, אז הרצון מביא תועלת, מהצד שאין רצון, הרצון מביא תועלת, מי החליט מה יותר אמיתי? תשובה, בוא נניח ששניהם אמיתיים, אבל תראה את שניהם. כי כרגע אתה רואה רק את ה... יש לי רצון, הוא משרת אותי, או זה, או זה, או זה. בוא תראה גם את המצב של זה לא מביא שום תועלת. הבנו? מה הבנת לעצמך בפרקטיקה? אם את רוצה להרגיש חופשייה, את לוקחת רצון, אומרת למה אני רוצה את זה? מי אמר? אולי אני לא רוצה את זה? עושה את זה מספיק פעמים, אם תתקשי, 100%. כמה אחוז? 100. אם זה לא הצליח, זה אומר ש... מי אומר שלא עשית את זה נכון? אולי הנוסחה לא עובדת, אולי הנוסחה לא עובדת, אולי זה מניפולציה, זה כמו תעשה מדיטציה, ואם זה לא עובד לך, לא עשית מספיק מדיטציה, לא עשית מדיטציה נכון. מה ההבדל? מי אמר שאם לא תעשי את זה, וזה לא יעבוד, זה אומר שאת לא עשית את זה נכון. מי החליט שאת אשמה? הסיבה פשוטה, כי מצד השכל זה חייב להיות נכון. אם תעשה מדיטציה הרבה פעמים, למה שזה יעזור? אני, אתה רוצה להזיז את הקיר הזה? אוקיי, שם תעשה מדיטציה, תגיד לו זוז, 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 זוז. והוא יזוז. אתה אומר, כן, אמרתי לו, זזבו לו, אז לא אמרת לו מספיק פעמים לזוז. אבל למה אם אני אגיד לו מספיק פעמים הוא יזוז? תוכיח. אין הוכחה שאם תעשה מספיק פעמים, אין הוכחה שכלית שאם תעשה מספיק פעמים מדיטציה, שזה יעבוד. לכן אומרים לך, אתה חייב לנסות את זה קודם. כי כשאי אפשר להוכיח לך, אז הוא לך תנסה. כי אם מרמים אותך במשהו, אז אתה אומר, רגע, אתה מרמה אותי. תקשיב, אי אפשר להסביר את זה במילים, אתה צריך לנסות ולראות. בוא נגיד לך, תיקח סמים, ואז תראה שלא יטריד אותך משהו מסוים. אתה לא רוצה לקחת סמים. כי אי אפשר להוכיח לך שזה יעבוד. לכן אומרים לך, תנסה. לעומת זאת פה, גם אם אתה לא מנסה את זה אף פעם, זה הגיוני. למה זה הגיוני? כי הרצון עצמו, כשהוא לא קיים, הוא לא יכול להביא שום תועלת, מצד השכל, וזה אומר שאם תשאל למה, ותצליח להגיע ללמה מה היה לפניו, אז תראה שהוא לא מביא שום תועלת, ואז לא תזדהה איתו בכלל. זה משהו שהוא מצד השכל הוא נכון. אתה הבנת את ההבדל? מה הבנת? אני לא יכול לחזור.